שקבנקה נמסטה. קוראים לו יוגי פלצת, והוא אלוף היוגה. מלמד את יונתן, אליה ונוגה. בואו עכשיו נפרוס את המזרן יהיה פה פן. כשיש בעיה, הוא מיד מגיע. את המצב הוא יודע להגיע. הכלל הוא פשוט, כשיש מהומה מתרגלים נשימה. שקבנקה נמסטה, שקבנקה נמסטה. כל הילדים מתרגלים יוגה, כל הילדים מתרגלים יוגה. די, אמא, זה מהמם. מה? איפה הייתי אמא? הלכנו לרופא שיניים. ומה זה? אמא קנתה לי זה כי הייתי אמיצה ולא פחדתי ולא בכיתי בכלל. יופי לך. ולא הבאתם כלום? לא, זה היה פרס. מה אתה עשית שמגיע לך פרס, יונתן? מה זה קשור בכלל? זה לא גן שרק לך עם כל המתנות ולי לא? אני ביקשתי שעון והיא לא הסכימה לי. אבל שעון זה לא אותו דבר. וחוץ מזה היא קנתה לך את הכדור שביקשת והוא עלה מלנת 1,000 שקל ובכלל לא השתמשת בו. נכון, אז הכדור שלי, ועכשיו אני כן רוצה לשחק איתו, ואת לא תשחקי איתו יותר. מה? אבל זה לא פייר. אתה לא רצית אותו בכלל. ועכשיו הוא שלי. אני הבטחתי שאני אביא אותו אחר כך למשחק. זה הכדור שלי! תחזיר לי! אז אני גם לא ארשה לך להתחלק איתי ביוגי פלצת. הוא שלי מהמורה ליוגה בכלל. מה? זה לא אותו דבר. יוגי פלצת הוא חבר גם שלי, ואת לא מחליטה עליו. תעזוב, הוא שלי! לא תביא לי! תעזבי אותו עכשיו! לא, אני לא! את כן, כן, כן! אאוץ'! לא רציתי! יאו, שקבנקה נמסטה! מה זה? יונתן? נוגה? תסבירו לי יוגי פלצת ברוגע. היא התחילה! אני לא יודעת, אמא קנתה לי את המדבקות והוא מתלונן לי. ואומר... שניכם תתקרבו. אתם מבינים במה מדובר פה? יש לנו פה עסק עם משבר קטן של קינה. מי מקנא בה בכלל? כן, גם אני לא. מה יש לקנא בכלל ביונתן? אני רק אמרתי שזה לא יפה להביא רק לנוגה. זה בדיוק מה שאמרת עכשיו. תחזור על זה שוב. מה? שהביאו רק לנוגה? נוגי, את רוצה לשתף אותנו מה יש בשקית? נו, תגיד ליוגי את האמת, יונתן. אתה באמת רוצה מדבקות של כלבלב קטן? לא. נו, אתם מבינים? קינה זה כשיש למישהו משהו, ואני רוצה אותו גם. אפילו אם אני לא צריך אותו, והכל אצלי מושלם. זה בגלל שאנחנו מרגישים שזה ממש לא פייר, שיש לה אחד ואין לה אחר. אבל זאת הרגשה שצריך לדעת לשחרר. בכל מקרה, אמא קונה לכל אחד את מה שהוא אוהב. לנוגה מדבקות ליומן, וליונתן מחברות לשירים שהוא כותב. זה נכון מה שיוגי אומר. אז אתם מבינים? ליוגי יש כמה תרגילים ללמד אתכם, שתוכלו לתרגל בכל פעם שתרגישו שאתם קצת מקנים. אז חברים בבית, יוני, נוגי, בואו נתחיל, וביחד נפרוס מזרונים. מוכנים? טוב, ליוגה תעזור. אוי, נוגה מצחיק, אולי שכחת להוריד נעליים. אז קדימה, נעמוד בעמידת המוצא שלנו. רגל פה ורגל כאן, ואום שנקה בנקה נפרוס את המזרן. נמסטה. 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 עם כל המתח הזה שאני חש, אני חושב שנתחיל בנשימת הנחש. אז ניקח שאיפה מהאף, ונוציא מהפה. ושוב, ניקח שאיפה מהאף, ונוציא מהפה. יופי. אז כדי להגיע לעמק השווה, היוגה היא מפתח. ואם זה לא יעזור, אז יוגי מסכים לכם לחזור להתווכח. אבל זה לא יקרה. יופי, אז תחזרו אחריי. קודם כל אני מתחיל בהר, ואם שכחתי משהו, אני מיד נזכר. ידיים לצידי הגוף, ולנשום. ואז לעבור לעץ זקוף. ידיים מעל הראש, ולעץ כפוף. ועכשיו נעבור לתנוחת הצפרדע, וכבר יותר טוב בלב, אני יודע.
כשמרגישים קינה ורוצים ללחוץ על כפתור הביטול, נעבור לתנוחת החתול. חתול כועס. חתול שמח. חתול מניף זנב. וחתול מוריד את הזנב ויורד לשתות מהקערה. עכשיו נמשיך לתנוחת הקוברה. נעבור לתנוחת כלב מביט מטה, שתעזור לו להכניס יותר ריבים הביתה. ועכשיו נחזור לצפרדע. ולעץ כפוף. ומהעץ הכפוף נעבור לעץ הזקוף. ידיים מעל הראש. ומהעץ הזקוף נסיים בהר. והקינה תשתחרר כבר היום ולא רק מחר. סליחה, נוגה, לא התכוונתי. יכול להיות שבאמת לרגע קצת קינאתי. אבל הגיע לך פרס באמת כי היית גיבורה. די, יוני. בשיחה גם שרבתי איתך על סתם דברים, ואנחנו גם אחים וגם החברים הכי טובים. ואני רוצה שזה יישאר ככה לעולמי העולמים. אוי, סליחה, זה מהתרגשות. אוי, יוגי. אוי, זה מההתרגשות. אוקיי, אז למדנו היום שקינה מתעוררת לפעמים אפילו בין אחים וחברים. אבל זה לרגע אחד קטן, כי בדברים של אחרים אין לי בכלל כל עניין. אני מיוחד ואוהב דברים משלי, ואין לי מה לקנא באף אחד, כי איך שאני זה הכי מושלם. ואם הקינה תקפוץ לבקר, נחזור על התרגילים שלמדנו, וכשנסיים נגיד ליפה ברוך שפטרנו. טוב, נוגה, אני באה לשחק בכדור? ברור. שנקבנקה, נמסטה. סליחה, זה מההתרגשות. סליחה. אוקיי, פוקוס. אוקיי, אז חברים של יוגי, מה למדנו היום? שקינה מתעוררת לפעמים גם בין אחים וחברים, אבל זה לרגע אחד קטן, כי בדברים של אחרים אין לי כל עניין. אני מיוחד ואני אוהב דברים משלי, ואין לי מה לקנא באף אחד, כי איך שאני זה הכי מושלם. אז איזה תרגילים עשינו היום? את תנוחת ההר, את תנוחת העץ הזקוף, את תנוחת העץ הכפוף, את תנוחת הצפרדע, את תנוחת החתולה, את תנוחת החתול הכועס, את תנוחת החתול מניף זנב, את תנוחת הקוברה, ואת תנוחת כלב מביט מטה. ותזכרו תמיד חברים של יוגי, נכון, זה קשה, אבל גם הקושי וגם הפתרון נמצאים בתוכי, ואני יכול לחזור לעצמי. אז בואו ביחד איתי, ניקח שאיפה ונגיד את השלום הכי ארוך שאנחנו יכולים. מוכנים? אום שנקבנקה נמסטה. שלום. אום שנקבנקה נמסטה. קוראים לו יוגי פלצת, והוא אלוף היוגה. מלמד את יונתן, אליה ונוגה. בואו עכשיו נפרוס את המזרן יהיה פה פן. כשיש בעיה, הוא מיד מגיע. את המצב הוא יודע להרגיע. הכלל הוא פשוט, כשיש מהומה מתרגילים נשימה. אום שנקבנקה נמסטה, אום שנקבנקה נמסטה. כל הילדים מתרגלים יוגה, כל הילדים מתרגלים יוגה.